רוצה ללבוש טייץ כזה קצר. ואני לובשת בגד גוף. ואז אני חוזרת אליכם. אני ממשיכה בטיפוח, אני מתחילה לשים את הג'ל גבות. ואני אסרק. אני שמה לו בלו. ואני שמה את הבוסים. ואני גם שמה טיפה טינט, כי אולי מזה שאני יפה. טיפה. אני שמתי ועכשיו מטשטש את זה. אז אני מטשטשת וחוזרת. אז בסוף התחרטתי ואני לא עושה את הטינט, אז אני ממשיכה. אני ממשיכה לספרי על השיער. ומסרקת. אני נשארת עם השביל שהיה לי. ופשוט ממנו אני אעשה קוקו. שיער בצדדים. ואחרי שאני מסרקת בצדדים, אני מסרקת מאחורה. פשוט ראיתם. עכשיו סיימתי, אני לוקחת מוס ממש טוב לשיער ואני משקשקת אותו, כי הוא היה מלא עם קצף, אז לא יכלתי להשתמש בו. אני שמה לא הרבה ממנו. זה עושה לי עוד עדיין. אז אני שמה את המוס ואני חוזרת. אני עושה קוקו. אח שלי פשוט יצא לבית ספר. יצא עכשיו, הבית, יש לו כדורסל ואני עכשיו מתארגנת. יצא לי. אז אני הולכת לארגן תיק ואז אני חוזרת. סיימתי לארגן תיק ועכשיו אני מוציא. אז אני חוצה את הכביש ואז חוזרת. אז לקחתי איתי בתיק מים, מקבוק מים כאילו, מפתחות, נעלי מודרני, בלקיות, משקפיים ואחר כך, ואת הטלפון בטוח, מתן ומפתחות. טוב, אז אני אעשה איתכם אחר כך כזו, ביוש. אוהבת אתכם מאוד ואני מקווה שתעקבו אחריי, כי יש לי ערוץ ואני חייבת שכולם יעקבו אחריי, אז בבקשה תעקבו.